לכולם. הרבה סייע להצלחת כל עם ישראל, כל החיילים, לפחות כל הפצועים. הצלחת החטופים והחטופות, שכולם יחזרו בריאים ושלמים לביתם, בגופם ובנפשם, אמן ואמן. יש גמרא בחולין, בדף קופי הגמרא אומרת, מים אחרונים חובה, מים צעים רשות, ומים ראשונים מצווה. מצווה ליטול ידיים למים ראשונים, אדם הולך לאכול לחם, צריך ליטול ידיים. כמו שכתוב בגמרא עבודה עירובין י"ח, זה תקנה של שלמה המלך עליו השלום. תיקן נטילת ידיים, עשה אוזניים לתורה. כתוב בגמרא שמצוות נטילת ידיים היא מצווה מאוד מאוד חשובה. כל האוכל לחם בלא נטילת ידיים, כאילו אכל לחם טמא, כל המזלזל בנטילת ידיים, גמרא בסוטה דף ד', אומרת, נעקר מן העולם. דברים קשים, זה מים ראשונים. מים צעים זה כשאדם אוכל דגים ואחר כך בשר, או בשר ואחר כך דגים. הוא צריך ליטול ידיים למים צעים. גם זה צריך להקפיד, כיוון שחמירה סכנתא מאיסורא, כמו שהגמרא אומרת, זה יש בזה סכנה, לכן צריך להקפיד לעשות נטילת ידיים למים צעים. במים צעים אפשר להקל שלא לעשות נטילה בשפיכה. לא כמו בנטילת ידיים למים ראשונים. מים ראשונים, תודה רבה, סקל למצוות. כשאדם נוטל ידיים לסעודה, הוא צריך לעשות את זה מכלי כוח גברה, שהוא שופך על עצמו את המים. אבל מים צעים, כיוון שזה רק עניין של נקיות הידיים, כיוון שהוא אכל דגים ואחר כך בשר ובשר ואחר כך דגים, אז הוא צריך לנקות את הידיים שלו, אז אפשר מצד הדין גם להטביל את האצבעות של הידיים בתוך כוס של מים, ואתה מנקה את הידיים. אבל צריך להקפיד בזה. יש הרבה אנשים שמקלים בזה. תראו, הבית יוסף וסימא קופאים ג' וגם באורחיים וגם ביורד יעקב תת זין, טבע בית יוסף, שצריך להקפיד בזה, כי חמירה סכנתא מאיסורא. יש כאלו שמקלים, שהיום אוכלים בכף או במזלג, אז אלה אומרים, היד לא התלכלכה, אז לא צריך. אבל דעת מרן הרב עובדיה, שגם אדם שאוכל בכף או במזלג, צריך לעשות מים צעים. מי שמקל, יש לו על מה שיסמוך, אבל תדעו שזה כולה. לכתחילה מי שואל מה הלכה לפי דעת הרב עובדיה, לפי דעת השולחן ערוך, מים צעים, צריך לעשות אותם, צריך להקפיד בהם, גם אם אדם אוכל בכלי, מזלג, עוקה וכיוצא בזה. מים אחרונים, חובה. למה זה נקרא חובה? מה, מים ראשונים זה לא חובה? מים צעים זה לא חובה? אלא, מים אחרונים, יש בזה סכנה, כמו שהגמרא אומרת, שהוא מלח סדומית. אמנם, יש לנו כמה טעמים למים אחרונים, ומלח סדומית זה אחד הטעמים. יש לנו שלושה, ארבעה טעמים למים אחרונים. מה זה מלח סדומית? יש איזה מלח שהוא בא מים סדום, ים המלח. כנראה היה, הוא עדיין ישנו, שהוא מעורבב במלח רגיל. האדם שיכול לנגוע במלח הזה, יבוא לנגוע בעיניים, יכול עד כדי כך לעבוד אלי, סמיות עיניים, עיוורון, השם ירחם. אז מים אחרונים חובה. למה חובה? כי חמירה סכנתא מאיסורא. זה חמור מאוד. לגבי מים אחרונים חובה, אמרנו מים צעים רשות, לא שם רשות באמת. לגבי חובה הם נקראים רשות, לגבי מים אחרונים נקראים רשות. וראשונים לגבי אמצעים, ולגבי מים אחרונים נקראים מצווה. אבל ודאי שאדם צריך מאוד מאוד להקפיד נטילת ידיים. גם מים ראשונים, גם אמצעים וגם מים אחרונים. מים אחרונים, יש אותם, הגמרא אומרת בברכות דף נ"ג, והתקדישתם והייתם קדושים. קדישתם אלו מים ראשונים, כוונה נטילה של ללחם. ואיתם קדושים אלו מים אחרונים. כוונת הגמרא משום נקיות להעביר את הזוהמה. אדם אוכל, מתלכלך, הידיים שלו לא נקיות, שטוף את הידיים. אז בהתחלה שהוא אוכל, בא לאכול לחם, הידיים הם לוכלכות, סתם ידיים עסקניות הן. גם אדם עשוי שיצא מבית הכיסא, אתה רוצה לאכול לחם, תיטול ידיים. לכן אדם עושה נטילת ידיים. אבל מים אחרונים, לפני שהוא הולך לברך ברכת המזון, הוא צריך שהידיים שלו יהיו נקיות, משום כבוד הברכה, ברכת המזון. אז לכן, לאחר האכילה, הוא צריך לנקות את הידיים שלו. לכן תקנו מים אחרונים. זה אותם למים אחרונים, כן. כן, יפה מאוד. זה רמז למה שאתה אומר. לא כמו שאתה אומר את זה, כתוב בתוספות בברכות דף מם, עמוד ב', תוספות אומרים שהפלוני הוא מקטרג בשעת הסעודה, הוא רוצה לבוא לגבות את החובות של האדם,
את העבירות שלו. לכן שמים מלח בשולחן לסלק אותו, כי מלח זה סימן לקיום, לברית. לכן צריך להקפיד למים אחרונים, נכון? יש אותם למים אחרונים, מצד נקיות הזוהמה, זה אמרנו, יש מצד מלח סדומית, יש אומרים מצד טהרת הידיים, שידיים משום קדושה. הכוונה שכמו שאדם נוטל ידיים, אומר אשר קידשנו במצוותיו, אז כך הוא מקדש את ידיו לברכת המזון. זה עוד טעם. אנחנו לא מברכים על נטילת ידיים מים אחרונים, זה לא כמו המים ראשונים. כי במים אחרונים אנחנו רוצים לסלק, לסלק את הסמ"ם, לסלק את הנזק, שלא ניפגע. אז לא מברכים על סינוק נזק. לא מצאנו ברכה שמברכים אותה כדי לסלק דבר מעליך, דבר שהוא סכנה. אתה גומל, זה שבח והודעה. זה שבח והודעה. פה אתה רוצה לתקן ברכת המצוות, אין ברכת המצוות על סילוק סכנה. שר קידשנו במצוותיו וציוונו, זה ברכת המצוות. אין ברכה בברכות המצוות על סילוק נזק, כמו שלא מברכים על הגעלת כלים. זה דומה. הגעלת כלים, אם אדם הולך להגיל את הכלי שלו, לא מברך. נגיד, היה לו ערבוב של בשר וחלב באותו כלי, נטרף הכלי. הוא הולך עכשיו להגעלה, הוא מברך? לא מברך. למה מברכים על הגעלת כלים? אומר רבנו תם בספר הישר, כיוון שאתה מסלק את, את האיסור. סילוק האיסור, ברוך המת זה ציווי התורה, תשביתו שום מבתיכם, התורה ציוותה אותנו. אבל החכמים לא מצאנו שתקנו. אין דבר כזה. לכן מים אחרונים לא מברכים עליהם. יש נוהגים, לפני שעושים מים אחרונים, אומרים, מים אחרונים חובה או יחיד ורמיך כרבים. טוב לומר את זה, שזה ייחשב כאילו דברי תורה על השולחן. בן ישחי כותב גם בפרשת שלח לך, הפרשה שלנו, אומר בן ישחי שיש פסוק לומר, פסוק מאיוב, לומר אותו, זה חלק אדם רשע מאלוקים. חלק אדם רשע מאלוקים, פסוק באיוב. ויש בו כוונה, אומר הבן ישחי, שבשעה שאומר תמה, נוטל מים אחרונים, יאמר את הפסוק הזה ויכוון איזה כוונה, תראו בבן ישחי פרשת שבוע. אבל כל זה דבר חשוב. אם צריך לעשות עם נטלה או לא, בכף החיים סופר משמע שמים אחרונים צריך לעשות עם נטלה, שזה יהיה בשפיכה. אבל יש אחרונים שאירו שעל פי הפשט זה לא חובה. מי שיכול להקפיד בזה, יש מדייקים את זה מתיקוני הזוהר, כך מביא באור לציון חלק ב', שעל פי תיקוני הזוהר טוב לעשות מים אחרונים על ידי נטלה. לוקח כלי ונוטל על הידיים. כמה צריך ליטול באצבעות במים האחרונים? מרן כתב לנו בסימן קופי א' שיטול עד פרק שני של האצבעות. פרק שני, הכוונה, תקח את האצבע, חלקת לשלושה פרקים. 1, 2, 3. לפי מרן, עד הפרק השני. אבל בן ישחי מביא בשם רבנו הרשש, רבנו שלום שרעה, בזכותו הגן עלינו על עם ישראל, אמן, שצריך ליטול את כל האצבע, את כל האצבעות. סימנך יד פרקים. י' פרקים, יש לך 4 אצבעות, כפול 3 זה 12, ובאגודל עוד 2 זה 14. בן ישחי אומר, בספר הדרת אליהו פרשת נשוא, הוא אומר, למה אדם רואה את החבר שלו, אומר לו שלום, ולוחץ לו יד? תגיד שלום בלחיצת יד. הוא אומר לו, ברכת כהנים, כמה תיבות יש בה? 15 תיבות. הוא אומר, זה כנגד האצבעות של היד והכף יד עצמה. יש לך י' פרקים, והיד עצמה עושה, נותן לו יד, אומר, שלום. כן? כנגד הזה. אז אומר הבן ישחי על פי הרשע, שנוטלים מים אחרונים, צריך ליטול את כל האצבעות. כף החיים אומר, על פי הקבלה, להפריד את האגודל מהאצבעות. לעשות ככה. אחר כך את האגודל. ולפי דבריו, ליטול עד לפה. אז יש הרבה ששומעים את ההלכה הזאת, שואלים שאלה, אבל כתוב בהלכה, שלא להרבות במים אחרונים. אז איך אתה אומר לי לעשות את כל האצבעות? כל האצבע. התשובה היא, כל האצבע צריך ליטול אותה. בנטילה שאתה נותן את כל האצבעות, בזה אל תרבה במים. אלא מה שצריך. אם מפני מלח סדומית, אם מפני נקיות, אם מפני קדושה וטהרה, וכיוצא בזה. לכן צריך להקפיד, על פי הרשש, ליטול את כל האצבעות. זאת אומרת, עד לפה, עד החיבור של האצבעות לפרק כף היד, וגם את האגודה לת שני הפרקים שלו. לפי מרן שולחן ערוך לא. לפי מרן שולחן ערוך, עד לפרק השני. משנה ברורה כותב בסעיף קטן י', קופי א' סעיף קטן י', רע עליי המעשה, שאותם בני אדם, אותם אנשים, נוטלים מים אחרונים, אומר כבר עושים נטילת מים אחרונים, אבל כמה טיפין טיפין ברשווי אצבעותיהם. רע עליי המעשה, כך הוא כותב, החפץ חיים במשנה ברורה. אתה כבר נוטל ידיים,
עושים ככה. אתה רואה לפעמים אנשים, גם אנשים דתיים, חרדים, עושים מה, הם מכונים, עושים ככה קצת, כאילו מפחדים, כאילו, מה יכול לקרות? לא יקרה שום דבר, הפוך, המצווה השלמה והנכונה על פי הקבלה, היא עד סוף הפרק של היד, עד סוף האצבעות, ולפי הפשט, לפי השולחן ערוך, מרן, שולחן ערוך, עד הפרק השני, צריך להקפיד בזה, צריך להשתדל בזה. יש לנו בדין מים אחרונים כמה פרטים, נשתדל לסכם אותם. שאלו, האם אפשר לעשות מים אחרונים על ידי מגבונים? אדם נגיד נתקע ואין לו מים. אז תדעו, בהלכה כתוב שאדם שאין לו מים, למים אחרונים, יכול לעשות מים אחרונים בשאר משקים. יש לך מיץ תפוזים, שקוליות, לימוננה, תעשה בזה. למה? כי לפי הטעם של מלח סדומית, מצוין. נקיות זה גם מנקה, זה מנקה את הזוהמה, אבל אחרי זה עושה לך דביקי בידיים. אבל זה נקרא את הזוהמה של האוכל. ולמצאת קדושה, יכול להיות שזה מועיל. יש מחלוקת ביין. האם אפשר לעשות מים אחרונים ביין או לא? בילקוט יוסף כתב מורנו הראשון לציון, לא לעשות ביין. לא לעשות ביין, כיוון שיין הוא חשוב, הוא יקר, גם שזה יין פשוט, אבל הוא משקה חשוב, יש בזה ביזוי אוכלים. לגבי שאר משקאות, לא חושבים לביזוי אוכלים, פני חומרת העניין של מים אחרונים. ויש חולקים, יש אומרים שגם ביין אסור לעשות. ביין מותר לעשות, סליחה. למה? כי החומרה של מים אחרונים היא חשובה וחמורה יותר, ולכן גם ביין לעשות. בילקוט יוסף כתב שלא לעשות ביין. אבל כל שאר המשקים, כן. ערק, וויסקי, זה מחמיר. עושה וויסקי, עושה מים אחרונים. צדיק, משקיע במצוות, עושה מים אחרונים בוויסקי. בוודקה. אז זה שאין לך מים, אין לך מים, אתה עושה בזה. עוד שאלה ששאלו, התעוררה בשנים האחרונות, שמעתי ככה וראיתי גם כותבים בזה קצת הרבנים בדורנו, על הכלי שעשיתי עם המים האחרונים, אם זה בקבוק מים לדוגמה. יש לי בקבוק מים, אני שותה מים מהבקבוק הזה, ועכשיו אני עושה מים אחרונים. האם מותר לי לשתות את השיריים שנמצא בבקבוק הזה? יש בזה דעות לכאן ולכאן, יש רבנים שאוסרים, יש רבנים שמתירים. בזמנו כתבנו על זה. או, אז יש רוצים להגיד, יפה מאוד בן ציון, שזה דין ניצוק חיבור. שהניצוק הוא מחבר בין המים האחרונים שלמטה לבקבוק, וכמו ששורה רוח רעה על המים האחרונים, כך שורה רוח רעה על כל הבקבוק. אבל זה חידוש להגיד כזה דבר. למה זה חידוש לומר כזה דבר? כי לכאורה לא מצאנו דין של ניצוק חיבור רק בהלכות טומאה וטהרה וביין נסך. אבל לא מצאנו בכל מיני, בשאר מקומות. ולכן אפשר להקל בזה, מצד הדין אפשר להקל בזה. אם אני לא טועה, בעזרת השם, בספר החדש של מרן הראשון לציון, הלכות וברכות, לא זה שיצא, שעתיד לצאת, החלק הבא, שם הרב כתב על זה תשובה, ואם אני זוכר נכון, התשובה הייתה להקל בזה. יש בזה כמה סברות, כמה סניפים להקל. למה יש כאלה שחששו? אם יש גמרא באורייתא י"ג, הגמרא אומרת שהשוטה משיירה רחצה, זה שורה על זה רוח רעה וזה עושה שכחה. אז הם טוענים, זה נקרא שיירה רחצה. יש אומרים, לא, זה לא נקרא שיירה רחצה, למה? כי מלכתחילה שיידתי את הבקבוק, לא יידתי אותו למרחץ, להתרחץ בו, יידתי אותו לשתייה. רק בסדר, נתקעתי עכשיו, אין לי מים אחרים, אז מה, אני לא עושה מים אחרונים? אבל לאסור את כל הבקבוק ולקרוא לבקבוק הזה שיירה רחצה, אולי לא. והם טוענים כן, זה נשאר מהרחצה שרחצת את המים האחרונים. זה לא כל כך ברור הדבר הזה, ולכן זה דרבנן, אפשר להקל בזה בפרט. שימו לב עכשיו, זה דבר חשוב מאוד שהוא מאוד עקרוני להבין את פסקי מרן בנושא הזה. מרן בשולחן ערוך, בהלכות מים אחרונים, בסעיף א' כותב מים אחרונים חובה. בסעיף י' מרן כותב, יש שאין נוהגים לטעון מים אחרונים. מה הולך פה? אבל הכלל הוא סתם ויש, הלכה כסתם. אפילו שזה בסעיף א' ובסעיף י'. ביבי העומר, הרב כותב, בשם הרב זבחי צדק, בעוד אחרונים, שהכלל של סתם ויש, הוא לא נאמר דווקא באותו סעיף. הוא לא נאמר באותו סעיף. זה יכול להיות גם בשני סעיפים שונים, ואפילו באותו סימן, גם עם הסימן ארוך. יכול להיות לך סעיף, נגיד, מספר 10, וב-30 סעיפים, 20 סעיפים אחרי, מרן מביא יש שומרים, זה נקרא סתם ויש. כך כתבו האחרונים. אז גם פה כותב הרב בהליכות עולם חלק ב', שמרן בסתם קטע מים אחרונים חובה. ויש שנוהגים שלא ליטול מים אחרונים, זה יש נוהגים. עכשיו, על מה הם סומכים, היש נוהגים האלו? על מה שתוסות כתבו בחולין קופי, גם ברכות נ"ג, תוסות כותבים שהיום לא מצוי המלך סדומית בינינו. אז לכן נהגו הרבה
שלא ליטול מים אחרונים. אבל אתה רואה שמרן לא סתם כך, מרן כתב, מים אחרונים חובה, למה? כי אמנם אנחנו לא מכירים את המלח סדומית הזה, אבל כיוון שזה סכנה, וחמירה סכנת מאיסורה, ייתכן שימצא אפילו גרגיר של מלח סדומית, והוא יכול להביא לידי עיוורון, לידי סמיות עיניים, לכן מרן החמיר. כדברי הגמרא, כדברי חז"ל, מים אחרונים, חובה. אבל באמת, מי שמקל בזה, מעיקר הדין יש לו על מה שיסמוך, אבל ידע שלפי השולחן ערוך זה לא ההלכה, וגם ידע שעל פי הקבלה זה חמור מאוד. כי מים אחרונים על פי הסוד, זה לתת חלק לסיטרא אחרא, זה אותם, לא אמרתי לך אותו מאותו בהתחלה, זה אותם לתת לו את החלק, וזה לכן במגבונים, דרך אגב, זה גם מועיל, כי יש קצת מים שם, יש קצת רטיבות, אז גם במגבונים, במקום שאדם נתקע בלי מים, יכול לעשות במגבונים, זה מועיל גם משום קדושה, גם משום נקיות, גם משום מלח סדומית, אבל כל זה בדיעבד, לא לחתחילה. כשיש מים, עושים במים. כשאין מים, אפשר לעשות בזה. כן, אפשר בדיעבד, כן. מה? מגבונים או יין? עדיף מגבונים, אני חושב. עדיף מגבונים, ככה נראה לי. קטונתי להביע דעה, אבל נראה לי ככה. כן? נו, זכיתי לכוון לגדולים, אתה רואה? מה אומר רבנו? הר"ן כותב שלא נוטלים מים אחרונים על גבי קרקע, אלא בכלי. כלומר, אסור ליטול מים אחרונים בקרקע, שהכוונה על הארץ, על הקרקע, לא, קרקע עולם הכוונה, כן? לא רצפה. קרקע עולה, אבל הוא עדין רצפה, אחרונים כותבים, והמה משום רוח רע, רוח רע שורה עליהם, ואדם שהולך עליהם יכול להינזק. עכשיו, יש שאלה, מה יהיה הדין אם המים האחרונים האלה כבר נספגו, או התייבשו, נגיד בחום, כמו בימים שלנו, אתה שופך קצת מים בחצר, תראה תוך שתי דקות, התייבשה החצר, התייבש המים, נעלמו המים, התעדו, מה כי חם. האם מותר או לא? אז לכתחילה, ודאי שלא לשפוך שם מים, לא לעשות מים האחרונים במקום שאפשר, שהולכים, עוברים ושבים. אבל אם נשפך, וזה מקום שעשוי להתייבש, זה לא אוסר את המקום בהליכה, כן? כל הבעיה זה שהמים נמצאים ודורכים עליהם. לכן הפוסקים דנים לגבי מתחת לשולחן. נגיד עכשיו יושבים באיזשהו פארק, באיזה יער, ויש שם שולחנות כאלה של הפיקניקים, רוצים לעשות מים אחרונים, אז לוקח את הבקבוק, עושה מים אחרונים מתחת לשולחן. צד הדין אין בזה בעיה, למה? כיוון שלא הולכים על זה. לא עוברים ושבים, ועוד, זה נספק בקרקע וזה מתייבש. אם זה באותו רגע ומסירים את השולחן ויכול להיות שילכו שם, זה בעיה. אבל אם לא עושים את זה, אז אין בעיה. בדרך כלל השולחן נמצא, הוא כבד. הוא לא נמצא ואתה עושה את זה מתחת לכלי. לשפוך רביעית על מים אחרונים זה מצוין, זה דבר טוב. זה מבטל את הכוח שלהם. זה גם נפקמינה למה שיש אחרונים שחששו שלא לברך מול מים אחרונים. נגיד עכשיו בשולחן אנחנו יושבים אוכלים, סיימנו, רוצים לעשות ברכת המזון, עושים מים אחרונים. האם להשאיר את המים האחרונים על השולחן או לא? לכתחילה הכי טוב להוריד אותם, אבל תדעו שעל פי ההלכה, דעת הרב בהליכות עולם ב', אין איסור לברך מול מים אחרונים. גם אם המים האחרונים נמצאים פה בשולחן, אני יכול לברך ברכת המזון לידם. רק מצד מאיסות יש בזה בעיה, על פי הקבלה רוח רעה, בגלל שזה חלק של הסיטרא אחרא, אבל מצד הדין אין בזה איסור. אם טוב, אם אפשר, טוב לחסות אותם, או להסיר אותם בכלל, לקחת אותם מהשולחן. זה מאוד, או לחסות אותם, או להסיר אותם מהשולחן, אבל איסור אין בזה. הרב דן בזה. אם יש לי עכשיו מים אחרונים, אני רוצה לבטל אותם. אז אומר הרב, ייקח רביעית מים, ויבטל את המים האחרונים, אבל זה חומרה בעלמא, אומר הרב עובדיה. כי מצד הדין אני יכול לברך מול המים האלה. אומר הרב, מאיפה אני לומד את זה? ממים שנטילת ידיים בבוקר. נטלתי ידיים בבוקר, והגיגית לפני עם המים. האם אני יכול לברך עכשיו ברכות השחר ליד המים האלה? אומר הרב חידה בברכי יוסף, סימן ד' סעיף קטן ד', אפשר לברך. אז זה כל שכן במים אחרונים, שיש שנוהגים להקל בזה. שמרן הביא את היש הזה, את התוספות, שסורים שאין היום דין מים אחרונים. כל שכן ממים הזה. עכשיו, כמו ששם במים שנטילת ידיים בבוקר, כתוב שכותב הרב ביבי עומר, שאפשר לבטל אותם ברביעית, אתה מוסיף רביעית מים. כמות של רביעית מים על המים האלה, אתה מבטל אותם. כל שכן אומר העובדיה, במים אחרונים, שאם אתה נותן בהם רביעית, זה מתבטל. המקור של ההלכה הזאת, זה בגמרא במסכת ברכות חפאי. מה אומרת שאם יש, חוץ מכבודכם, מי רגליים, כוונה אדם הסקטנים, בתוך הזה, אז איך אתה עושה? אתה מבטל אותם, שופך עליהם רביעית, ואז אתה מחליש אותם, ומותר לברך כנגדם. הרב אומר, אם שם זה מועיל, כל שכן כאן שזה יועיל. אבל לכתחילה הכי טוב, שימיים אחרונים, שהכלי לא יהיה על השולחן,
ואם אין זמן ממהרים סעודות גדולות וכאלה, אז לחסות את הכלי, שים עליו איזשהו מכסה, איזשהו צלחת, סלוחית או משהו, ולברך ברכת המזון. עוד דבר צריך להיזהר במים אחרונים, שלא יהיה במים חמים שהיד נכוות בהם. זה מרן שולחן ערוך, כיוון שהמים החמים לא מנקים את הזוהמה. אם יש שומנים ביד, אז זה לא יורד. צריך שיהיה מים קרים. כלומר, שלא יגיע לחום שהיה צולדת בו. גם ככה החום שהיה צולדת, אז היה צולדת. אתה לא יכול לטעור. צריך להקפיד שזה יהיה במים צוננים, או מים פושרים גם אפשר. עוד דבר צריך להקפיד, במים אחרונים, שאחר שעושים מים אחרונים, לא לדבר שום מילה חוץ מהפסוקים של מזמור סמך זין למנצח בנגינות, מזמור שיר אלוקים יכונים וברכנו, ועברך את השם בחולה, תמיד תהילתו בפי. רבנו הארי כתב שיש צורך גדול, יש צורך, יש עניין לומר את הפסוקים האלו לפני ברכת המזון, אחרי מים אחרונים. אבל כל מיני פסוקים ודברי תורה או דיבורים, הרבה אנשים נכשלים בזה. ולחלק מהראשונים, תדעו, זה חלק מהראשונים, תכף לנטילת ידיים ברכה, זה חוזר על מים אחרונים. ומה הכוונה תכף לנטילת ידיים ברכה? תכף לנטילת ידיים מים אחרונים, ברכה הכוונה ברכת המזון. אז מיד נושא נטילת ידיים מים אחרונים, מיד אני אומר ברכת המזון. אז אלו שמפסיקים באמצע, עושים מים אחרונים, פטפט עם זה, פטפט עם זה, פטפט עם זה, זה אסור. יש בזה עוד בעיה. לפעמים עושים ברכת המזון על הכוס. כותב לנו מרן מפורש בסימן קוף פי ג' שאין מסיחים עד שיברך המברך על כוס ברכת המזון. וזה הלכה שהרבה נכשלים בה. מה הכוונה? אם אנחנו עושים עכשיו סעודה, ויש רב או כהן שמכבדים אותו לברך כוס ברכת המזון, עד שהוא לא בירך הגפן על הכוס, אסור לדבר. אז אתה מתחיל לדבר כבר אחרי מים אחרונים. כן? ולא רק זה. אמנם מרן, שאמרתי לכם על כוס, הוא לא התכוון על מים אחרונים. מה? כל הסועדים אסור להם לדבר. לא רק זה שמברך את הכוס, על הכוס. כל אלה שיושבים בקור בשולחן, אסור להם להשיח, אסור להם לדבר מילה עד שהוא בירך באופי הגפן. זה מרן שולחן ערוך. מה? אסור לדבר. כשעושים כוס ברכת המזון, אסור לדבר. זה מרן מפורש. נכון, אפילו שסיימת את הברכה, אסור לדבר. עד שלא יברך כוס ברכת המזון, נקרא כאילו לא סיימת את הברכה. אז גם הוא מדבר אחרי מים אחרונים. גם הוא מדבר לפני כוס ברכת המזון, זה השם מרחם, זה עושה הפסקות בשניים. לכן צריך להקפיד מים אחרונים, לא מדברים. כידוע היה מעשה בזמן הארי הקדוש. רגע, רגע, לאט לאט. מה אומר גבריאל? זה מותר. האריז"ל אומר שזה עניין, ומותר לומר את זה לפני ברכת המזון. כן, בועז. דיברת, יעשה עוד פעם מים אחרונים. יחזור שוב פעם בשנית, תעשות מים אחרונים, שלא יהיה הפסק. אפשר להגיד בהליכה למקום, אין בעיה. אפשר להגיד בהליכה למקום. ברכות לא מברכים בהליכה. נגיד, אשר יצר, הרבה אנשים מברכים אותה בהליכה. כן? או עלינו שבח. טוב, זה לא ברכה, אבל... ברכות, אומר הבן איש חי, בעוד יוסף חי פרשת ועצה, לא מברכים בהליכה. זה לא כבוד הברכה, גם אי אפשר לכוון. אתה לא מלאך שאתה יכול לעוף ולכוון. אתה בן אדם. אבל אם אני רוצה להגיד למנצח, הברכה, בהליכה מצד הדין אין שום בעיה. מים אחרונים, היה מעשה מפורסם עם רבנו הארי, שבא אליו אדם, אמר שיש לו כאבים בכתף. בכתף שלו. אז האריז"ל להסתכל עליו, אמר לו, אתה נכשלת בדיבור אחר מים אחרונים. כי חז"ל אמרו, תכף לנטילת ידיים ברכה, תכף אותיות כתף. התהפך לך היפוך של הצירוף האותיות מתכף לכתף, לכן אתה צריך להיזהר, הזהיר אותו האריז"ל, ונזהר ונעלמו לו הכאבים. זה עונה לכם על השאלות, למה כואב פה, כואב שם, כואב פה, כואב שם. כי אנחנו לצערנו הרב לא מקפידים כל כך ב... נעצור פה, שלא צריך להקפיד, לא צריך לקטרג, לא צריך לקטרג, צריך רק לסנגר. ברוך השם, כולם אהובים, כולם קדושים. מה אומר? מים אחרונים? זה המים האחרונים שלך. מה זה המים האחרונים? לנקות את הזוהמה, זה המים האחרונים שלך. רק הזכרת גם את הפה. האם מותר לנקות את הידיים עם הפה? אתם אומרים שמותר. יש ראייה מגמרא ביום הפי ג' שמביאים שמותר. אבל הכף החיים סופר
כותב שעל פי הקבלה, לא לנקות עם המים האחרונים את השפם, את הזקן. יש כאלה שנשאר קצת ועושים ככה. על פי הסוד, אומר רבי כף החיים, זה לא טוב. כיוון שזה חלק של הסטרא אחרא. אבל על פי פשט מותר. כן, כן. בסדר. מה אומר? אפשר לעשות. שמעת מה הרב אפי אמר? שאחרי שאתה שוטף הכל, תעשה מים אחרונים ועוד קצת מים. מצד הדין אין חיוב בזה. כיוון שניקית כבר את הידיים. חייב להגיד מים אחרונים חובה. זה לא עכשיו, אין פה זימון, הזמנה עליו מלטאי. אני לא חייב להגיד מים אחרונים חובה, זה רק מנהג. לא, זה לא חובה, כן. מים אחרונים להגיד מים אחרונים חובה, זה לא חובה. זה גם מולה לך לדבר תורה, אם לא אמרת. יש כאילו הלכה, כן. זה לא כאילו, זה הלכה. אולי זה הלכה הכי קצרה בשולחן ערוך, אני לא יודע. יכול להיות שזה הלכה הכי קצרה בשולחן ערוך. פעם בדקתי. כן. פעם בדקתי סעיפים קצרים בשולחן ערוך, חושב שמצאתי משהו יותר קצר. אני לא זוכר אבל להגיד לכם, אבל זכו לי שהיה משהו יותר קצר. אבל בינתיים זה הכי קצר, עד שאני אזכור. מה? גם נשים צריכות להיזהר במים אחרונים. הרב אוזנר בשבט הלוי, חלק ד' סימן כ"ג, בשו"ת שלו, שו"ת נפלא, שו"ת שבט הלוי, שו"ת יפה מאוד. אתה קורא את התשובות, הכל קריא, בהיר, ברור, לשון קלה, לשון ברורה. יש תשובות, אתה לומד אותן, נשבע לך השיניים והראש. ואתה יוצא בשן ועין, אתה לא מבין כלום. חצי דברים הבנת, חצי דברים לא הבנת. יש פוסקים שזכו שהכתיבה שלהם קולחת, ברורה, ראותה. כמו שהוא מדבר, כך הוא כותב. תראו אצל מרן לדוגמה. אתה קורא, גם דיין, גם תלמיד חכם גדול יכול לקרוא, וגם אדם פשוט יכול לקרוא בהבנה, הכל ברור, הכל מובן, הכל פלא פלאות. חוץ מהסדר הכרונולוגי והסדר של הכתיבה והיופי של הכתיבה. אבל זה מתנה, לא כל אחד זכה לזה. הוא כותב, קופץ מעניין לעניין, באותו עניין, שלא מאותו עניין, ומערב דברים, ומתחיל בסברה, עובר לסבר, סייעתא דשמיא גדולה. אז הוא, שבט הלוי, כתב בתשובה שלו שהזכרתי לכם, שנשים לא צריכות לעשות מים אחרונים. הן מקילות בזה. על מה הן סומכות? הן סומכות על התוספות. שמרן הביא בסוף סעיף, סוף סימן קופה א' סעיף י', שאין מלח זדומית בינינו. אז לכן הרב אוזנה כותב שיש שנהגו להקל בזה. יש עוד אחרונים, מהאשכנזים דווקא, שכתבו להקל בזה. אבל תראו, מרן הרב עובדיה לא פסק ככה. גם בלקות יוסף, כותב הרב שגם נשים צריך ללמד אותם לעשות מים אחרונים. עכשיו תדעו לכם, נשים, בנות, הם, ילדים בכלל, לא רק בנים בנות, לא רק בנות, גם בנים, ילדים בכלל, הם מתחנכים בבית. הם רואים אותך עושה מים אחרונים, עשו מים אחרונים. יש הורים, לא עושים מים אחרונים בכלל. אתה אומר לו, למה אתה עושה מים אחרונים? הוא אומר לו, אני לא יודע מה זה, אצלנו בבית לא עושים. מה אצלכם בבית? אצלכם בבית מניחים תפילין? כן, נכון, זה לא אותו דבר. כן, סתם הקצנתי עכשיו, כן? אבל מים אחרונים, זה הלכה בשולחן ערוך. אז אם בסוף הסעודה, נגיד, האבא לוקח כלי, נטלה עם קערה, ועובר אחד אחד, עושה לכולם נטילת ידיים מים אחרונים, יש בזה חינוך, יש בזה חשיבות. אז נכון, אז יש להם קצת יצרה, אז הם לא יעשו כן יעשו, רק שהם התחתנו בבית שלהם, הם השתדלו להקפיד בזה. למה? כי הם ראו, כזה ראה וקדש. זו דוגמה אישית. אז צריך ללמד, לעשות את הדברים האלה. לא רק, אני עושה את זה ככה, גם האישה אותו דבר. ללמד אותה, אבל לא לעשות מחלוקת. אישה לא עושה את זה, תעזוב אותי, תשגע אותי, אתה מספיק שנטלתי מים ללחם. אתה עכשיו רוצה שנעשה גם מים לפני כן? חשבון מים יקר, עזוב אותי עכשיו, אל תראה איזה. אז לא צריך לעשות מחלוקת, אבל לכתחילה צריך ללמד גם את הבנות, גם את הנשים היקרות, שיעשו מים אחרונים, כיוון שזה מלח סדומית שייך גם בהם, סיטרא אחרא שייכת גם בהם, נקיות וקדושה וכבוד הברכה שייכת גם בהם, אז כל הטעמים לכאורה גם אישה חייבת. ולכן הרב כתב שגם נשים צריכות לעשות מים אחרונים. במה שכתב מרן, לא ליטול על גבי קרקע אלא בכלי, כותב הרב בהליכות עולם, לאו דווקא כלי, אלא הוא הדין כיור. אדם רוצה לעשות מים אחרונים בכיור, רשאי. רק מה? ייזהר שלא יהיו כלי אכילה בכיור. כמו במים של הבוקר. אדם קם בבוקר מהשינה של הלילה. הוא עושה נטילת ידיים בכיור. אין בעיה, אפשר לעשות נטילת ידיים בכיור. אבל תקפיד
שלא יהיו כלי אוכל. יש שם צלחות, יש שם סכום שאכלת אתמול ארוחת ערב, ולא עשית כלים, לא הדחת כלים. הגברת לא הספיקה, הכלים נמצאים בקיור, ואתה עושה עליהם מים שאתה מוריד את הרוח רע עליהם. צריך להקפיד בזה. אותו הדבר, מה? בסדר, אבל למה לך תחילה? תזיז אותם. תזיז אותם הצידה, ותיטול את המים בצד. למה לשפוך עליהם לך תחילה מים? למרות שאתה נוטל רביעי, למרות שאתה נוטל ארבע פעמים או שלוש פעמים. אין אפשרות, אין אפשרות, בסדר. אבל לך תחילה תזיז אותם, אותה דבר מים אחרונים. לך תחילה, תזיז את הכלים הצידה, ותיטול מים אחרונים בקיו. כי מה שכמרן כתב, קרקע, לא בקרקע, אלא בקלי, קלי לאו דווקא הוא, אומר הרב. קלי הוא הדין קיור. אין בעיה, אחרי זה הקיור לאן הולך? הולך לשופכים. הכל הולך לשם, הכל הולך ומסתלק. אדם שנמצא בים, נגיד בסירה, בספינה, צריך לעשות מים אחרונים, יכול לשפוך את המים האחרונים לים. למה? זה מתבטל. יש גמרא במכות ד', שם כתוב בגמרא שחבית של שאובים, שנפלה לים, מתבטלת כל שכן, כל שכן, מים אחרונים, שזה מתבטל, אין בזה שום חשש כלל ועיקר. לגבי הטבלה של הידיים, אז בתחילת השיעור אמרנו שלגבי מים מצעים, דגים, בשר, בשר, דגים, אפשר להקל, להטביל את הידיים. במים אחרונים יש בזה מחלוקת. יש אומרים שעל פי הקבלה צריך שיהיה שפיכה מכלי, כן? יש אומרים שלא, העיקר שהידיים יהיו נקיות, אז מה לי שפיכה מכלי, מה לי הטבלה של האצבעות? מעיקר הדין אפשר להקל בזה. אבל יותר נכון, לכתחילה, להקפיד לעשות את המים האחרונים, כפי שהזכרנו, לא להטביל אותם, אלא לשפוך עליהם את המים. צריך להקפיד, שעושים מים האחרונים בשולחן, יש שאריות של מאכל, יש סלטים, יש לחם, להקפיד שהשאריות של המים לא יתיזו, המים האחרונים לא יתיזו על האוכל. כי אם זה ניתז על האוכל, על פי הקבלה, יש חשש לאכול את זה. צריך להיזהר מאוד בזה, לכן עושים את זה בצד, אחרי שהם מפנים את הכלים הצידה, ועושים מים אחרונים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. דיברנו בתחילת השיעור, יש בזה שתי שיטות. שיטת מרן עד הפרק השני. שיטת הרשש והבן איש חי עד סוף הפרק השלישי, כל האצבעות. וככה נכון לעשות, כמובן שמי שעושה כמו מרן ודאי. אבל, כמו שאמרת, זה המשנה ברורה מוכיח את האנשים, שאומר, עושים קצת ככה, טיפות טיפות, זה לא טוב, זה לא מועיל. כן. איך? איזה מחלוקת. כן. אור לציון מביא תיקוני הזוהר, אני חושב תיקון י' ג' וגם הקף החיים מביא שעל פי הקבלה, נכון לעשות את זה בכלי. מכלי, כאילו, לשפוך בשפיכה. מכלי. כן, לא מקפידים בזה, זה לא חובה. בשולחן ערוך לא הביא, המהר"ל לא הביא הרבה דברים במים האחרונים. זה הרבה פרטים של האחרונים. אבל, יהיה טוב, אל תקרר, למה לא? אם אתה יכול, למה לא? אז אמרתי, זה מחלוקת, עדיף לכתחילה שלא. אם עשה כן, עלה לו. אדם יצא מהשירותים, כן? והוא עכשיו באמצע סעודה. שוטף את הידיים מהשירותים. עכשיו הוא רוצה לברך ברכת המזון. אומר הבן איש חי, אחרי שהוא שוטף ידיים, יאכל לחם. יאכל מעט לחם, לא צריך כזית, איתם קצת לחם, ואחרי זה יחזור ויעשה מים אחרונים עוד הפעם. מרן, בהליכות עולם, חולק על הבן איש חי בזה. אומר לו, לא מחייב, לא צריך להטריח אותו, לחייב אותו ללכת לאכול לחם. הוא ישטוף את הידיים. יכוון במחשבה, בכוונה שלו, שהמים, השטיפה הראשונה, היא נקיות מהשירותים, ויעשה מיד אחר כך, כן, מים אחרונים, כפי שצריך. כפי שצריך. אומר הרב, ולמה זה מועיל? כי עשיתי כמו כוונה נגדית. אני התכוונתי במכוון שהנטילה הראשונה היא לנקיות של השירותים ולא למים אחרונים. ועכשיו הנטילה השנייה היא למים אחרונים. והרי כוונה נגדית כתובה בפוסקים. תלמידי רבנו ינה ברכות י' ב', תוסות ומאירי וראש בסוכה למתת.
כתוב בראשונים. אז אם אומר, אם במצוות זה מועיל, קל וחומר שזה יועיל פה. לכן אומר הרב, אין הכרח להטריח את האדם ללכת לאכול לחם ושוב פעם לעשות נטילה, אלא שוטף את הידיים, יכול לברך אשר יצר, ויעשה מים אחרונים. יש אומרים שיברך קודם כל ברכת המזון ואחר כך אשר יצר, אם זה סמוך, כי ברכת המזון זה דאורייתא, ככה באמת כותב הרב בהלכות עולם, אבל אם יש חשש שישכח, אז יברך אשר יצר, בדיוק, הרבה אנשים שוכחים. כן, אז אפשר לברך אשר יצר שלא ישכח, בסדר? יש עוד שאלות בעניין הזה? אמרתי את זה בתחילת השיעור. בן איש חיים מביא על פי הקבלה לומר את זה ולכוון שמה לסופי אותיות, לראשי תיבות. זה על פי הסוד, זה דבר גדול, כן. זה מובא באריזל. כן. כן, כן. אתה יכול, כן. נקרא סמוך ונראה. לא צריך... אדם ששכח לעשות מים אחרונים, יפה מאוד, או אדם שלא היה לו מים אחרונים, יעשה אחרי ברכת המזון, איפה שימצא מים. שטוף את הידיים, כוון מים אחרונים, כי מלח סדומית יש בזה, יש חשש, והחלק של הסטרחה לא נתת לו. לפי הטעמים האלו, גם אחרי ברכת המזון, תעשה מים אחרונים. זה לא מעכב את הברכה. עדיין שלא. מי אמר שאין היום? הוא אומר שאין. לא סוד אומרים שאין כמוך, אבל מרן, גם אין כמוך בכלל. אין כמוך בעולם. אבל מרן כתב מים אחרונים חובה. אבל שולחן ההוא חשש. אולי, אולי, יהיה מלח הסדומית הזאת, למה להתעסק איתו? אי אפשר לדעת. לכן, חמירה סכנת מסורה, יעשה מים אחרונים. בסדר? אנחנו בעזרת השם בשבת הקרובה, קוראים פרשת שלח לך. פרשת המרגלים, באמת אחת הפרשות, אולי הקשות, הסתומות, זה מזכיר את הפרשה של חטא העגל. זאת אומרת, איך יכול להיות אנשים כאלה גדולים? איך יכול להיות שהם נכשלו? איך? זה באמת שאלה גדולה. זה פרשה באמת סתומה. סתומה בהבנה שלה, כן? להבין איך אנשים כאלה גדולים ומה הייתה הכוונה שלהם וזה. ברור שיש כאן כוונות מיוחדות מאוד, והיה להם כוונות בזה על פי הקבלה, על פי הסוד, כך כותב האריזל. בגדול אני אגיד לכם, האריזל אומר, זה לא מה שאני רוצה לדבר, אבל אני אגיד לכם, האריזל אומר שההנהגה במדבר היא לא ההנהגה בארץ ישראל. הוא אומר, זה בחינת רחל ולאה. הוא אומר, יש בחינה של רחל, יש בחינה של לאה. הוא אומר, במדבר זה היה בחינה של רחל. בארץ ישראל זה בחינת לאה. מה זה אומר? אני לא מבין בזה. אבל הם, השבטים, כן הבינו בזה. המרגלים כן הבינו בזה. והייתה להם איזשהו הבנה או קושי להבין את ההנהגה או להתנהג בהנהגה הזאת של ההנהגה המיוחדת של ארץ ישראל. ולכן הם אמרו מה שאמרו על ארץ ישראל. כי הם רצו להמשיך להתנהג בהנהגה של רחל ולא בבחינה של לאה. מה זה אומר? אני לא יודע מה זה אומר, אבל כך כתוב באריזל. אבל נרד לפשט, במוסר לאנשים כמונו, ללמוד מזה, לקחת מזה תובנה או משהו. אז בזוהר כתוב שהאנשים האלה, ככל כמה שהם היו גדולים, על כל גדול וחברו יצור גדול ממנו, הם פחדו על המקום שלהם. הוא מפורש בזוהר, שהם אמרו, ייכנסו לארץ ישראל, והם ענו מינויים חדשים, יעשו חוק הרבנים, יעשו חוק חדש, יביאו מינויים חדשים, ואותנו ישאירו בחוץ. לא מתאים לנו, אנחנו לא רוצים איזה. כתוב ארץ ישראל נקראת ארץ כנען, מלשון הכנעה. מי שמתגאה, הארץ הזאת היא מקיאה אותו, הארץ הזאת היא מכה בו. אבל מי שהוא לא מתגאה, מי שיש לו הכנעה וענווה, הארץ הזאת מקבלת אותו. המרגלים, לפי דרגתם, צריך להיזהר בלשוננו, מדברים על אנשים גדולים, לפי דרגתם, הם לא כל כך נכנעו, נאמר את זה בזהירות. כי הם חשבו במקום מסוים על ההנהגה שלהם, על עצמם. שיקחו להם את המינוי, יקחו להם את התפקיד. אז לכן, הבא להתאמה פותחין לו. ראו הלוויות בכל מקום. ראו פירות משונים. למה השם הראה להם את זה? כי הבא להתאמה פותחין לו. אם כך הייתה דעתכם, אז אתם תראו מה שאתם רוצים לראות.
ולכן אמרו, ארץ אוכלת יושביה היא. באמת ארץ אוכלת יושביה, חס ושלום. פירות משונים, חס ושלום. השם מבטיח, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ חיטה וסורה, גפן תאנה ורימון, זרת שמן ודבש. עיני השם אלוקיך הבא מראשית שנה, אשר אבני הברזל מהארץ תחצוב נחושת. ארץ נחלי מים, עיינות ובקעות, בבקעה ובהר. איזה ברכות, איזה אוצרות יש במדינה, אנחנו עדיין לא יודעים. יש דברים שעוד לא גילינו, עוד לא עלינו עליהם. אתם יודעים, רק לפני מספר שנים, שנתיים, שלוש, אולי טיפה יותר, מצאו נחל בדרום, בצפון, נחל האסי. לא שמעתם על זה אפילו. שמעתם על זה? יש אחד בתוך היישוב ויש הוא ממשיך. בכלל לא ידעו ממנו. איזה נחל מדהים. מדהים. יש לו דברים שעוד לא עלו, עוד לא עלו עליהם. באיזה טיסה של מטוס מישהו ראה את זה. של מסוק או מטוס עלו על זה. אתה מבין? יש דברים, יש דברים נסתרים. לא נבין, לא נדע. כן? אז, כן. אז, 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 אז הארץ היא כזאת היא קדושה וכזאת היא מבורכת, אבל זה נוגע לי, זה יפגע בי, אז לא מתאים לי. יש בתרגום יונתן בן עוזיאל, הוא אומר שהוא בא לברך את יהושע בן נון, אז כתוב שם בתרגום, קד חמה ענוותנותי די יהושע, בירך אותו, אמר לו, יא ישיחה מעצת מרגלים. צריך להבין מה הקשר לענווה פה. כאשר הוא ראה את הענווה של יהושע בן נון, אז הוא בירך אותו. שאר המרגלים לא היו בעלי ענווה, הם לא היו צריכים ברכה. ועוד, מה עניין הברכה לענווה? הפוך. אם יש לו ענווה, אז יש לו סייעתא דשמיא, למה הוא צריך ברכה? ועוד, יש לשאול, מה הוא אומר, הנוסח של הברכה? לא כתוב שהוא אמר לו, מי שברך אבותינו הקדושים הטהורים, אברהם יצחק יעקב, הוא יברך את תלמידי היקר יהושע בן נון, הוא ואשתו וכל אשר לו, מלכה דעמה, מה הוא בירך אותו? יא יושיעך מעצת המרגלים. מה זה הלשון הזאת? אז ההסבר מסבירים בספרים כך. למה? שאלה למה? אז... כן. אבל אם מתעכב יותר על הלשון, למה יא יושיעך? אז הוא אמר, ראינו בפרשה הקודמת, שמשה רבנו בירך את מרים אל נא רפא נא לה. הוא אומר אחידה בשם המקובלים, שאם מזכירים פעמיים נא, נונא אלף נונא אלף, זה גימטריה קב 102, זה גימטריה אמונה, גימטריה בנים, וזה מיכאל שר ישראל עם הכולל. מיכאל עם הכולל, 102, 101 ועוד אחד. אל נא רפא נא לה. לכן אומר החידה הקדוש, בספרו נחל קדומים, כשרצה משה רבינו להיכנס לארץ ישראל, מה הוא אמר? עברה נא, ויראה את הארץ הטובה הזאת והלבנון. מה אמר לו? אל תוסף נא, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה הזה? בנה הזה. בנה הזה שאמרת נא, אם אתה תגיד עוד נא אחד, אתה תשלוט על המלאך מיכאל. ואני לא יכול לעמוד בגזרה שגזרתי עליך. אז אל תוסף אליי עוד דבר בדבר הזה. בנה הזה. בזה הכוונה, בנה. בנון א' הזה. אבל פה הוא אמר לו, יא יושיעך מצאת המרגלים, למה הוא התכוון? מה הוא התכוון ביודקה הזה? אז יש מהלך יפה, ראיתי אותו באחד הספרים, כמדומני באוהלי שם על החומש. הוא אומר, ענווה זה דבר גדול. כמו שכותב רבי משה קודברו, בספר תומר דבורה, פרק שני, אומר, אדם שרוצה להידבק, אומר ככה, והלכת בדרכיו, אדם צריך להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. דברי הגמרא, סוכה י' שבת קוף למד ג', מה הוא רחום? אתה ירחום. מה הוא חנון? אתה חנון. מה הוא גומל חסדים? אתה גומל חסדים. אומר הרמק ותומר דבורה, כל הספר שכתבתי לכם, תומר דבורה, אומר הרמק, הוא כדי שאדם ידמה ליוצרו, ולא יחזיב את הצורה העליונה. אתה עכשיו רוצה להידמות לקדוש ברוך הוא. אם אתה לא תלך בדרך של הקדוש ברוך הוא, אתה משקר בצורה. מה זה נותן, אומר הרמק, שתהיה דומה לו בצורה ולא במעשים. לכן אדם צריך להתנהג בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אל רחום וחנון, מי אל כמוך, נושא אבון ופשע, שרי נחלתו, לא חסית את זה פה. שם הוא מפרט הרמק את כל היג מידות של מיכה. איך אדם נדבק במידות האלה, ובזה הוא דומה לה... אחר כך הוא מסביר את הספירות. איך אדם נדמה לכתר העליון. אומר הרמק, מה זה הכתר? הכתר זה הספירה העליונה. הספירה הגבוהה, הראשונה בעצם. אומר הרמק, הכתר הוא בוש מלהסתכל על מעצילו העליון. הוא מתבייש להסתכל למעלה, לאור אין סוף ברוך הוא שנותן לו חיות. יש לו בושה ממנו. מצד שני, הוא מסתכל עיניו למטה, על התחתונים שממנו,
שהם משתלשלים ממנו, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, והוא בעיניו, שהוא מסתכל למטה, מוריד להם אור, נותן להם הערה. אז מצד אחד הוא בוש מסתכל למעלה, מצד שני מסתכל למטה. הוא אומר, זו הענווה. הכתר זה ענווה. גם המלכות, זה הספירה התחתונה, זה גם ענווה. למה? כי היא למטה. זה כתוב, אני ראשון ואני אחרון. מי זה אני ראשון ואני אחרון? אני ראשון זה כתר. ואני אחרון זה מלכות. ואני זה אותיות עין. מעין יבוא עזרי. אם אדם זוכה להגיע לבחינת ביטול של עין, לבטל את עצמו, לזכות להידבק במידת הענווה, במידת הכתר, אז הוא זוכה להיות בבחינת אני ראשון ואני אחרון. צד אחד הוא למטה, אבל אצל הקדוש ברוך הוא במקום הכי גבוה. לכן ענווה, אומר הרמ"א, כולל את הכל. ענווה כוללת את כל המידות. והוא אומר, אם אדם יהיה לו ענווה אמיתית, הוא זכה להכל. כל המידות יהיה לו. הוא יזכה לתורה, הוא יזכה לאמונה, הוא יזכה לביטחון, הוא יזכה להכל. לשמחה, הוא יזכה להכל. רק מה? ענווה, יש שתי סוגי ענווה. יש ענווה פסולה ויש ענווה אמיתית. ענווה פסולה זה אדם שהוא לא מכיר את המעלות שלו. הפוך, את המעלות שלו הוא מנמיך אותם. הוא לא משתמש בהם. זה ענווה פסולה. הקדוש ברוך הוא נתן לך מידות טובות ומעלות ויכולות וכלים וכישורים שתשתמש בהם. אם אתה מתכחש להם, זה ענווה פסולה. זה לא גאווה. זה לא סותר למה שאני אומר. היא פשוט העירה לו את זה כי הוא היה עם הארץ. הוא לא ידע, זה לא אומר שהוא כיחש אותם. אם הוא היה יודע ומתכחש להם, אתה צודק, הוא לא ידע. הפוך, אתה מחזק את מה שאני אומר. פה האישה הייתה חכמה, היא העירה לו את זה. היא ראתה שהוא צנוע ומעלה, ולכן, על פי דרכו, היא הרימה אותו והביאה אותו לאן שהביאה אותו. הפוך. אז בגלל שהיא זיהתה אצלו, והוא ניצל את הכוחות האלה, אחרי הוא זכה למה שזכה, אבל אדם שאומר, לא, מי אני, מה אני לא, זה... תלוי איפה. אם זה במקום הנכון, במקום שאין אנשים, משתדל להיות איש, אבל אם זה לא במקום הנכון, זה חמור מאוד. אז ענווה, מה פחד משה רבנו? שיהושע בן נון, הוא חס ושלום יושפע מהמרגלים. תגיד, אני לא רוצה מחלוקת. אני רוצה פשטות וענווה. אבל אתה חס ושלום יכול להגיע למצב של הוצאת דיבה על הארץ. אז הוא אמר, הוא יכול להגיע לידי סכנה. עכשיו, ההבדל בין ענווה פסולה לענווה אמיתית, זה חוט השערה. כחוט השערה. אז הוא היה חייב להתפלל עליו. יא יושיעך מעצת המרגלים. ושאלנו, תכף נסביר, למה הוא שאל יא, למה שאלנו למה הוא אמר יא, יושיעך מעצת המרגלים? התשובה היא על פי תרגום יונתן בן עוזיאל ועל פי דברי האריז"ל. יונתן בן עוזיאל אומר, כת חמה ענוותנותה, שהוא ראה את הענווה של יהושע בן נון, אז הוא בירך אותו. למה הוא בירך אותו יא יושיעך? אומר גאון עוזנו רבי חיים פלאג'י זצ"ל, הארי הקדוש אומר שאדם שהוא מתוקן בענווה, מסולק מהגאווה השלילית, אז הוא מתוקן, ולכן שם יודקה מאיר לו הערה, מאיר עליו. וחושבנה דדן כחושבנה דדן. גאווה, גימטריה יודקה, 15. יודקה, גימטריה 15, גימטריה גאווה. מה אמר לו? אומר התרגום, כאשר ראה את הענווה של יהושע, מה אמר לו? יא יושיעך מעצת המרגלים, יודקה. כיוון שאתה תיקנת את הגאווה, שגאווה זה גימטריה יודקה, והיודקה משרה עליך מעבר עליך הערה, אני חייב להתפלל אליך שהשם הזה יציל אותך מצאת המרגלים. ולמה כלב לא? כי מה כתוב בתורה על כלב? כלב, רוח אחרת הייתה אימו. מה זה רוח אחרת? כלב לא הייתה לו את הענווה של יהושע בן נון. הוא יכל לדאוג לעצמו, רק הוא פחד. אז מה הוא עשה? הוא רץ לאבות הקדושים. הלך למערת המכפלה, סוטה למדליות, אומרת הגמרא, ואמר, אבות הקדושים עם אברהם, יצחק ויעקב, בקשו עליי רחמים. אז משה רבנו ראה שכלב רוח אחרת אימו, הוא הבין את הנפש שלו, הבין את הרוח שלו, אבל צריך להתפלל עליו, הוא ילך לאבות הקדושים, הוא יסתדר. אבל יהושע בן נון, יש פה איזושהי נקודה שהוא יכול חס ושלום, לכן יתפלל עליו שיחה מצאת המרגלים. בגלל זה? לא היה לו יודקה. התפילה זה היה יודקה. מה שהוסיפו לו זה היוד. למה הוסיפו לו יוד? מכיוון שעד היום הוא היה תלמיד, ומהיום הופך להיות מנהיג. ומנהיג צריך יוד. למה? כי היוד זה בחוכמה. ומנהיג צריך חוכמה. כי אם מנהיג אין לו חוכמה, אז המצב בטטה. כן.
רואים מכאן, רואים מכאן מה זה ענווה. מצד אחד. מצד שני, צריך לדעת גם את הסיכונים של הענווה. אנחנו אנשים קטנים. קשה לנו לשלוט ברוח שלנו. קשה לנו לשלוט במידות שלנו, לדעת מתי להתנהג ומתי לא. אבל גדולי ישראל, אנשים שלמדו תורה הרבה שנים, אנשים שליטשו, זיקחו, קידשו את עצמם, הגיעו להשגות ברוחניות, הם יכולים, הם יודעים מתי זה לשם שמיים, זה לא שם שמיים, מתי אני צריך להשתמש בגאווה, בשמינית שבשמינית, ומתי אני צריך ענווה. וראינו את זה אצל גדולי ישראל. תורי צדיקים, תלמידי חמים, גדולי ישראל, שלפעמים הם היו כועסים. ריבונו של עולם, תלמיד חכם ככה כועס? כן. למה? כי דברים שהם קשורים לכלל ישראל, לפי ראות עיניו של הרב, שהוא כן זכה לתפוס ולהחזיק במידות, כי הוא שולט עליהם והם לא שולטים עליו. כמו שהגמרא אומרת בברכות, צדיקים, יצר טוב שופטן. רשעים, יצר הרע שופטם. יש עוד לשון בחז"ל. צדיקים, ליבם מסור בידם. כאילו הלב שלו ביד, הוא שולט על הלב. אבל רשעים, הם מסורים לליבם. בדיוק ההפך. הלב שלו שולט עליו. עבד כימלוך. הוא במקום להיות המלך, והלב שלו העבד שלו, שהוא שולט עליו, הפוך. הלב שלו הוא המלך, הוא המלכות, הוא הבעל הבית, והוא העבד שלו. לא מצליח לשלוט, לא מצליח להתגבר. אתה מבין? אז לכן, הגדולי ישראל הם כן יודעים. וגם לומדים מכאן נקודה חשובה, שענווה אמיתית זה לדעת את המעלות שלך. כמו שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין, בצדקת הצדיק קנ"ד, כשם שאדם חייב להאמין בקדוש ברוך הוא בהשם, צריך להאמין בעצמו. מה זה להאמין בעצמו? זה גאווה כבוד הרב, מה זה להאמין בעצמו? לא. להאמין בעצמו פירושו שאני מבין שהקדוש ברוך הוא נתן לי את מה שנתן לי, ואני יודע שאני טוב בזה ואני יודע שחזק בזה, לא בשביל להתגאות, כי השם נתן לי את זה, מה יש להתגאות? אלא כדי להשתמש בזה, כדי להועיל בזה, כדי לעזור בזה, לעשות בזה. אני לא צריך להגיד לאף אחד, אני צריך להשתמש בזה לאחרים. אני צריך להכיר את זה אצלי, אני לא צריך להתכחש לזה. יש כאלה אומרים, לא, אני לא אעשה כלום. זה שיבוש, זה טעות. זה שיבוש, זה טעות, זה ענווה פסולה. השם מזכנו בעזרת השם, לא נבוש ולא נקלם ולא ניכשל לעולם ועד, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא זכה לצרף רבנו תורת צפת.